חסן סייף, אתה שחקן בני סכנין עכשיו בליגת העל, ואתה רק בחדש כעיקרון, עוד לא מכירים אותך. בוא נתחיל קודם עם כרטיס ביקור של חסן. מי חסן? מי אתה? קוראים לי חסן סייף, מהסופיה, בן 17. למדתי ברונסון, בסופיה. נולדתי בארצות הברית. באתי אחרי שנה וחצי. התחלתי את הדרך שלי בהפועל סופיה. תאמת שהפועל סופיה תמכה ועזרה. ואחרי כמה שנים של משחקים ואימונים בסופיה, יצאתי לדרך חדשה, בדרך יותר מקצועני. יצאתי לעשות כמה אימונים במכבי חיפה. היה טוב מאוד, השתלבתי יפה לפועל חיפה, ואז שם היה לי ממש התקדמות חבל על הזמן. מאמן שאהב אותי, הביא לי תמיכה חבל על הזמן. אחרי משחק נגד מכבי נתניה, שבן אילם ראה אותי במשחק, אז הוא רצה להתקשר לאבא, והלכנו לשם, ראינו מה ההצעות וזה, אז היה לי יותר טוב. אחרי תקופה קצורה עברתי למכבי נתניה, עשיתי חצי עונה חבל הזמן. אני מלווה אותו כבר סביבות 11 שנים, ותמיד האמנתי שהבן שלי יגיע. אתה רציתי שיגיע לסכנין? אני רציתי שיגיע לרמות הגבוהות, ודרך סכנין אפשר להגיע לכל מקום. פה מדובר על גיל שאתה עוד ילד, כן. צעיר, 14, כן. 15, 16. כן. איך ילד מסתובב כל כך במגרשים ה... את האמת שאבא שלי ליווה אותי הרבה מאוד זמן. בעזרתו אני הגעתי לאיפה שאני עכשיו. אם אבא שלי לא היה, אז לא הייתי עושה את כל הסיבובים האלה, והייתי נשאר ביוספיה. אז אחרי... ישבנו ביחד ואמר לי, אתה רוצה את הדרך הזאת? בוא קבל, אני מאחוריך, השקעה ואלוהים גדול. אני מאוד מאוד מאחל לו בהצלחה. קודם כל זה הבן שלי. אני מאחל לו, לא רק הצלחה, זה לא עניין של כדורגל. אני תומך בו בכל דבר שהוא אוהב. ראיתי שהוא אוהב כדורגל, תמכתי בו. אני בסך הכל לביא אותו מהצד. הייתי הנהג שלו, הייתי אבא, חבר. אני נתתי את כל כולי, והוא כנראה מחזיר לי עכשיו לאט לאט. מה הכוונה? ברגע שהוא מצליח, זה כבר הרווח שלי. אתה מגיע לגרמניה. היה סוכן שקוראים לו מג'ד אבו חמד, שנפגשנו אותו, זה כי הכיר לנו את מג'ד. נפגשנו בבית קפה, הוא אמר לנו, אני צריך לראות את הילד. הלכנו למשחק. שהיה לי מנוע של טוברוק שהקפיץ אותי שנה. הייתי טוב. הוא אמר, אין שום בעיה, הילד יש לכם, יש לו כישרון, ויוצאים לדרך חדשה. הלך, היה לי גם משחק נבחרת שהיה גם קלטת, שירה את זה לגרמנים. הלכתי לשם, הביאו את הקלטת לגרמניה. ובהתחלה הייתי בשטוטגרט, שהתעניינים מאוד, באנו לשטוטגרט, הייתי גם שם משהו כמו חודשיים, ואז מכמה בעיות שהיה לנו שם, עברתי למינכן, ומינכן עשו לי ממש, הם תמכו לי ללמוד. שבתקופה הזאת אתה לומד את השפה? את האמת שעברתי למינכן, התחלתי בבית ספר לגרמנית. נכנסתי לבית ספר לשפה אתה קולט את השפה? אתה דובר את השפה? כן, כן, עכשיו בהתחלה היה ממש קשה שהייתי הולך לשם לא הייתי איפה שאני נמצא, אבל אחרי כמה חודשיים, שלוש של השקעה, ממש השקעה בשפה, חמש שעות ביום עם הבית ספר, ואז חוזר, עושה אימון, לומד את השפה, אימון, לאכול ואז לשם. ממש שלוש חודש של
השקעה בשפה, ואז עכשיו אני דובר את השפה. אני מאוד מרוצה שהוא קיבל הזדמנות. סכנין זו קבוצה שידועה שהיא גילתה הרבה כישרונות, ששיווקה אותם גם לארץ וגם לחו"ל. וסכנין זה בית חם. אני בשבועיים האלה שהייתי בסכנין, אני הרגשתי שם דברים שאני לא הרגשתי במקום אחר. וממש כיף להיות שם. ואני מאוד מקווה שהוא יצליח דרכם, והם יצליחו בעזרתו אם הוא יוכל לתת. ואתה היית בנערים של נבחרת ישראל. כן. אני לא יודע כמה לא יהודים הגיעו לשם. זה סקאוט של נבחרת, שבא סקאוטים שבאים לליגה שלנו בנערים. לפני בנערים ג' זה התחיל, שבאים סקאוטים, רואים את השחקנים ומזמינים כל מיני, מכל הארץ באים למבחנים. אנחנו מבחנים, התחלתי את הדרך לנבחרת, היה טוב מאוד. ועשיתי את כל השנה של נערים ב' בנבחרת. היה לנו גם משחקים בחו"ל, עשינו משחקים גם בארץ. השתתפתי בכל המשחקים. וזה היה הנבחרת. טוב, בוא ספר לנו קצת על חסן מיהו. איזה ילד זה? האמת, חסן ילד, ילד שהוא אוהב לעבוד. רציני, מאמין בעצמו. יש לו מטרה ויעד, והוא כנראה דובק בהם, ואני מקווה מאוד שהוא יגיע ויגשים את החלומות שלו. אתה מתקדם, אתה מגיע אחרי שאתה בגרמניה, אתה בא לארץ, ואיך אתה מגיע לסכנין? מה לך ולסכנין? באמת שבכלל לא תכננתי לבוא לארץ, אחרי שהלכתי לעזור לשחקן שגם הגיע למבחנים כאן, בגלל השפה, לעזור לי בגלל השפה, ואז המאמן אמר, אחרי שהתחלתי להתאמן, בסוף האימון המאמן אמר, אני רוצה את זה עליי, כאילו. בהתחלה לא רציתי כזה. אתה יודע, הראש שלי היה בגרמניה. אחרי כמה אימונים, אז ישבתי עם האבא ועם הסוכן. שדיברנו קצת ולעתיד שזה מה שדיברנו והסכמנו שלעתיד שזה ממש יהיה טוב. החשיפה עכשיו תהיה טובה ועכשיו אני חתמתי בסכנין, משחק ארבע חודש, להשאלה. אז המשחק הראשון שאתמול אתה משולב בו רק, משחק ראשון. כן. חצי מחצית. כן. ונו, איך אתה משתלב, איך אתה... את האמת, בהתחלה... היה מרגש, אבל זה התחלת הדרך, זה לא צריך להסתכל על זה, אני רק בהתחלת הדרך צריך להשקיע ולהשקיע, למה אני לא צריך להסתכל על זה, אני נכנסתי עכשיו לליגת העל בן 17, אז זהו, נסיים, זה לכלום, זה התחלת הדרך, אני חייב עכשיו להשקיע עוד יותר ועוד יותר, כי השאיפה שלי זה לא פה, זה... האוהדים קיבלו אותך אתמול? כאילו... את האמת, האוהדים קיבלו אותי מאוד יפה. כל המערכת קיבלה אותי מצוין. שם אני מרגיש כמו בבית. ויום עכשיו, כאילו, תהיה לי הצעה, יש מקום מישראל. אני לא אלך למה, אני מרגיש ממש בבית בסכנין. זה מצוין. ומביאים לי מה שאני רוצה, עוזבים לי מאוד. החבר'ה שם כמו הורים. וזהו, אני רוצה לתת. אני מאוד גאה בו, זה לא רק חסן, יש לי עוד שני ילדים שהם משחקים כדורגל והם בדרך גם כן הטובה, בדרך הצלחה. זהו, כמובן שאנחנו, המטרה שלנו זה לא רק סכנין, זה לא הארץ, זה חו"ל. הוא הגיע ממינכן 1860, אחרי שהוא היה שם שנה, בא לפה לחופשה של החורף, בפגרה של החורף. ובמקרה הוא עשה שם אימון בסכנין, רצו אותו, ביקשו, אנחנו נהננו, והוא מסיים את העונה הזאת וחוזר לגרמניה. איך מקבלים את זה בבית? תשמע בשמחה ובגאווה וכולם גאים בו. אני, האמת, מרגיש שהבן שלי הוא לא רק הבן שלי, הבן שלי זה שייך לשתי הכפרים, עוספיה ודליה.
אני מקבל טלפונים ומחמאות וחיזוק, כאילו זה הבן שלי. ואני מאוד מודה לכל התושבים, אספיה ודלי, חברים, קרובי משפחה. אני ממש מודה להם וגאה בהם. עוקב אחרי הקבוצות המקומיות, בדליה, אוספיה? כן, בטח, תמיד אני הולך למשחקים לראות, יש שם שלונות חבל על הזמן, ואני מקווה שאוספיה וגם דליה יהיה טוב, תעלה ליגה ושיסתדר העניין. אני רוצה רגע לגעת, אתה בן 17, יש לך גם את אבא שהוא מלווה אותך וגם סוכן. אז הם קובעים לך כאילו מה לעשות? את האמת, שלושתנו קובעים ביחד, זה לא איש ספציפי שאומר זהו, זה הדבר. מתעניינים, שואלים אחד את השני, ההחלטה בסוף זה של שלושתנו, מה שיותר טוב לי, אז עושים, וזהו. טוב, איך אנחנו נגיד לך בגרמנית שיהיה לך בהצלחה? פיל גלוק. שיהיה לך באמת בהצלחה, ולא יודע, אולי פעם אחת ככה תוביל את העדה הדרוזית, מה שעשה מהרן ועשו אחרים. הלוואי. אתה בקשר למהרן, דיבר איתך או ש... כן, מהרן ממש איש טוב, הוא הלוואי שאני הגיע לאיפה שהגיע, למה מהרן עכשיו גם אני רואה אותו בתור של שחקן על. והלוואי שאני אגיע לאיפה שהגיע. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. תודה לך. תודה רבה.